יאללה, זרוק. בבקשה תתפוס, בבקשה. אני תופס, תופס. אמא שלך, אל תהיה גבר. זרוק, אני תופס. תפוס כמו שצריך, אה? לא, לא תפס עם הרצועה. שים לב. יו! שים לב, אתה מוכן? לא תפס חבא, אנחנו ניפול פה. אתה מוכן? ואמא שלך. תופס, תופס. אחי. אגב, אתה חזק מדי למה אני אמות. שלוש. מוכן? שלוש, ארבע. יו! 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 יס! יו, גבר. אחי, אין הצלפה, חטפתי בעין, אין דברים.